כל זה נגד ביבי, לא ביבי, זה הכל שטויות. ושלא יהיה בראש, שלא יהיה ספק למי שלא מבין. גם אם לפעמים מטיל ביקורת, מי שחושב שבגלל נתניהו קרה כל מה שקרה פה, אבל יש, הייתה פה תפיסה שקרסה, קרסה פה במשך הרבה שנים, התמכרנו לשקט, התמכרנו לאומת ההייטק. הריחוף שההייטק יצר לנו, גרם לנו לניתוק מהבלדי, מהאדמה, גרם לנו להביא לפה כל מיני אנשים שהתפיסה שלהם היא כל הזמן הייטקיסטית.